הקורס בהתרסקות, פרק 12. חוב. עכשיו אנחנו נכנסים לחלק השני של הקורס. כאן תיחשפו למידע שהוביל אותי ואת משפחתי לעשות שינויים מרחיקי לכת בחיים שלנו. איפה אנחנו גרים, תחום העיסוק שלי, אפילו איפה אנחנו קונים את האוכל שלנו. עם הרקע שקיבלתם עד נקודה זו, אתם מסוגלים כעת להבין איך קשורים ביניהם שלושת האיז, הכלכלה, האנרגיה והסביבה, ולכאורה מתכנסים בחלון צר מאוד בעתיד, העשור הבא. המידע הכלול בפרקים הבאים הוא שמוביל אותי למסקנה שעשרים השנים הבאות יהיו שונות לגמרי משני העשורים האחרונים. אזהרה קטנה, החומר עשוי להיות מזעזע, ולגבי חלקכם הוא עלול להיות מאתגר רגשית. אז אנחנו מתחילים את החלק השני עם המושג חוב. בחלק זה אנחנו עומדים להיתקל בעוד שני רעיונות מפתח שאחד מהם חיוני בהחלט ההנחה המובלעת העומדת ביסוד חובות שגדלים כל הזמן היא שהעתיד עומד להיות גדול יותר מן ההווה. בפרק זה נבחן את ההצהרה הזו בפרוטרוט לפני שנעשה זאת יש צורך בכמה הגדרות. אם כן, חוב פיננסי הוא התחייבות חוזית להחזיר סכום מסוים של כסף בנקודה מסוימת בעתיד הרעיון של חוב מוגדר בצורה יסודית במערכת המשפטית כך שאנחנו יכולים לומר כי חוב הוא חוזה משפטי שמספק כסף היום תמורת תשלום החזר בעתיד בתוספת ריבית כמובן. יש סוגים רבים של חובות. הלוואות לרכישת רכב ומשכנתאות נקראים חובות מובטחים כיוון שיש נכס שמקושר אליהם שניתן לפדות אותו בתמורה לחוב חוב של כרטיס אשראי נקרא חוב לא מובטח, כיוון שאין שום נכס ספציפי שניתן להחרימו במקרה של אי-תשלום. לי ולכם יש רק שתי אפשרויות להסדיר חוב, לשלם אותו או לא לשלם אותו. אם יש לכם בית דפוס כמו לממשלה, קיימת גם אפשרות שלישית, להדפיס כסף כדי לשלם את החוב. השיטה הזאת היא מיסוי מוסווה בקושי, מכיוון שהיא מורידה מן הערך של כל הכסף שכבר קיים ומעבירה את הערך הזה לבעלי החוב. בעיניי זה סוג מסוים של אי תשלום חוב, אבל סוג המעניש באופן מיוחד את אלה שחוסכים ואת אלה שהכי חשופים לפגיעתה של האינפלציה. נכון לאפריל 2008 עמדו חובותיה של ממשלת ארצות הברית על 9.44 טריליון דולר. נכון למאי 2010 עומד החוב על 12.85 טריליון דולר. כאשר מוסיפים לזה את ההתחייבויות של ממשלת ארצות הברית, בעיקר ביטוח רפואי וביטוח לאומי, אנחנו מגיעים למספר גדול פי חמישה עד שמונה. בהתחייבויות האלה נדון בפרק הבא, אז זה כל מה שאומר בעניין כרגע. כרגע אנחנו מתמקדים רק בחוב, ודי אם נדע שחוב הוא רק חלק מכל הסיפור. אוקיי, okay. התרשים הבאה מציג את החוב הכולל של ארצות הברית, כולל החוב הפדרלי, חובות של המדינות השונות, החוב המוניציפלי, החוב התאגידי וחובות פרטיים המסומנים בקו האדום, בהשוואה להכנסה הלאומית הכוללת המסומנת בקו הצהוב. החוב הכולל של ארה״ב עמד בשנת 2008 על יותר מ-48 טריליון דולר זאת אומרת 48 ערימות של שטרות אלף דולר כל אחת מהן בגובה של 108 קילומטר אם נשווה את רמות החוב האלה לעבר תוך התייחסות לשינויים בגודל האוכלוסייה ובאינפלציה נגלה שב-1952 עמדה רמת החוב היחסית על 76 אלף דולר לנפש וכיום היא עומדת על 183 אלף דולר לנפש. זאת אומרת שמשפחה אמריקאית ממוצעת בת ארבע נפשות חייבת 732 אלף דולר. זוהי דרך מועילה להסתכל על חוב, משום שלא ממש משנה אם החוב הוא של סוכנות ממשלתית, של תאגיד או של אדם פרטי, מפני שאלה הם בעצם חובות של המדינה כולה, וכל החובות משולמים דרך פעולות של אנשים. כך שבחינה של החובות על פי חוב ממוצע לנפש או לבית אב נותנת לנו תחושה כלשהי של המצב. האם חובות יכולים לגדול לנצח במהירות גדולה יותר מן ההכנסות המשלמות עליהם? לא, הם לא יכולים. איפשהו קיים איזה גבול מתמטי. האם אני אומר שכל חוב הוא רע? לא, לגמרי לא. הגיע הזמן להגדרה נוספת. חוב למטרת השקעה מספק את ההזדמנות להחזיר את עצמו. דוגמה לכך היא הלוואה לצורך לימודים גבוהים, שמאפשרת להרוויח משכורת גבוהה יותר בעתיד. דוגמה נוספת היא הלוואה לצורך הרחבת מסעדה מצליחה. בלשון הבנקאים, אלה הן דוגמאות לחוב מתחסל מאליו, כלומר שההלוואות מהוות עידוד להכנסות עתידיות, ויש להן אמצעים להחזיר את עצמן. אבל מה לגבי הלוואות שהן צרכניות מטבען, כמו לדוגמה הלוואה לצורך קניית מכונית מהודרת יותר או לצורך חופשות או ליותר אמצעי לחימה? אלה מכונים חוברות לא מתחסלים מאליהם, מפני שהם לא מייצרים שום הכנסה עתידית נוספת. אז לא כל החוברות הם רעים, מה שרע הוא רק נטילת יותר מדי הלוואות לא יצרניות. בחמש השנים האחרונות גדל החוב האמריקאי ביותר מ-16 טריליון דולר וחלק גדול מזה היה חובות לא מתחסלים מאליהם לעובדה זו יש השלכות עמוקות על העתיד מכיוון שהלוואות שאינן מתחסלות מאליהן אינן מייצרות תזרים מזומנים עתידי הכנסות רגילות ממשכורות ישלמו על הצריכה של ההווה זאת אומרת שבעתיד יהיה לנו פחות כסף מזומן לתשלום ההוצאות שלנו אז מה זה בעצם חוב? ובכן, חוב מספק לנו כסף להוצאות בהווה. אולי אנחנו קונים מכונית טובה יותר ונהנים ממנה היום, אבל התשלומים שנשלם בעתיד מייצגים כסף שאותו לא נוכל להוציא בעתיד על דברים אחרים, או לחסוך. ניתן אם כן לומר שחוב מייצג צריכה עתידית שמתבצעת בהווה. כל עוד אני מחליט אם להיכנס לחוב, ואני האחראי להחזיר אותו, הכל בסדר. אבל כשמביאים בחשבון שרמות החוב שלנו כרגע ידרשו מן הדורות הבאים להתאמץ כדי להחזיר אותם, אנחנו מתחילים לעבור אל האספקט המוסרי של הסיפור הזה. האומנם ראוי לדור אחד לצרוך הרבה מעבר לאמצעיו ולצפות מן הדורות הבאים לוותר על הצריכה שלהם כדי לשלם על הכל? זה בדיוק המצב הנוכחי שלנו, והתרשמים הללו מראים זאת. לעתים קרובות אני תוהה האם הילדים שלי יסכימו לקבל את העסקה הזאת. יש לי ספקות. בפרק 4 למדנו כי אפשר להסתכל על כסף כעל תביעה על עבודה אנושית, וזה עתה למדנו כי חוב איננו אלא תביעה על כסף עתידי, כך שאנחנו יכולים לחבר את שתי ההצהרות הללו ולהגיע לרעיון מפתח מספר 6. חוב הוא תביעה על עבודה בעתיד. כשנגיע לפרק על דור הבייבי בום והאתגר הדמוגרפי המצפה לארה״ב, אזכיר שוב את הרעיון החשוב הזה. בראייה היסטורית ובהשוואה לתוצר המקומי הגולמי, התמ"ג, רמות החוב הנוכחיות של ארה״ב הן חסרות תקדים, והתרשים אף מרמז כי אנחנו חיים בעיצומה של אם כל בועות האשראי. החוב הכולל של שוק האשראי עומד על למעלה מ-340% מהתמ"ג. כמו שניתן לראות בתרשים הזה, הפעם האחרונה שבה התקרבו בכלל החובות לרמתם הנוכחית הייתה בשנות ה-30, וכאן דרוש הסבר קטן. מדיניות האשראי הקל של הפדרל ריזרב הביאה לתנופה כלכלית של שנות ה-20, ואחר כך להתנפצות בועת האשראי שבעקבותיה באו 11 שנות התכווצות כלכלית וקשיים המכונות השפל הגדול. שימו לב שהיחס בין החוב לתמ"ג התחיל לטפס רק אחרי 1929. מהו ההסבר לכך? האם ניתנו יותר הלוואות? לא, הגרף מתחיל לטפס כאן, מפני שלמרות שההלוואות נותרו בעינן, הכלכלה נסוגה מתחתן ויצרה את העלייה החדה הזאת. למעט השפל הגדול, אף פעם לא עלה החוב של ארצות הברית על 200% מן התמ"ג. רק מאז אמצע שנות ה-80 נפרץ היחס הזה, כך שניתן לומר שהניסוי שלנו ברמות חוב הללו הוא רק בין 23 שנה, כך שמבחינה היסטורית מדובר בתופעה קצרת ימים. והתרשים הזה יותר מכל תרשים אחר, מוביל אותי למסקנה ש-20 השנים הבאות יהיו שונות לחלוטין מ-20 השנים האחרונות. פשוט לא נראה לי שנצליח לקיים 20 שנה נוספות, בדיוק כמו האזור שמוקף כאן, באדום. בהתבסס על צורת הגרף הזה, כל העולם הפיננסי שלנו הניח הנחה די משמעותית לגבי העתיד. כיוון שחוב הוא תביעה על העתיד, כל גידול קטן ברמת החוב הוא בעצם הנחה מובלעת שהעתיד יהיה גדול יותר מן ההווה. זאת אומרת שבתרשים החוב הזה כלולה הנחה עמוקה מאוד, והיא שהעתיד יהיה גדול יותר מן ההווה. אני אסביר את עצמי. חוב תמיד מוחזר בעתיד, והלוואות ניתנות מתוך ציפייה שהן יוחזרו בתוספת ריבית. אם ניתן השנה יותר אשראי מאשר בשנה שעברה, זאת אומרת שקיימת ציפייה, או הנחה, שקיימת יכולת להחזיר את החובות הללו בעתיד. כיוון שהחובות שלנו עכשיו עומדים על למעלה מ-340% מן התמ"ג, קיימת כאן הנחה מפורשת שהתמ"ג בעתיד יהיה גדול מזה הנוכחי. הרבה יותר גדול. כלומר, יותר מכוניות ימכרו, יותר משאבים יצרכו, יותר כסף יתקבל כמשכורות, יותר בתים יבנו. כל זה חייב להיות גדול יותר מכפי שהוא כעת, רק כדי לאפשר סיכוי להחזיר את כל ההלוואות שכבר לווינו. אבל אנחנו רואים שבכל רבעון נצבר חוב חדש בקצב מהיר פי חמישה עד שישה מקצב הצמיחה של הכלכלה שעליו הוא מתבסס. אפילו על פי אומדן אופטימי של צמיחה עתידית, המסלול הזה איננו בר קיימת. לבנקים שלנו, לקרנות הפנסיה שלנו, למבנה הממשלתי שלנו ולכל שאר הדברים שכבולים לצמיחתו המתמשכת של החוב, יש אינטרסים כבירים לשמור על צמיחתו המתמדת. וכאן אנחנו מגיעים לרעיון המפתח השביעי של הקורס. שוקי החוב שלנו מבטיחים שהעתיד יהיה הרבה יותר גדול מן ההווה, אבל מה אם לא? מה אם האמצעים האמורים לשמש להחזרת כל החובות הללו לא יגיעו בעתיד? ובכן באופן כללי, אם זה מה שיקרה, תהיה לכך תוצאה אחת בלבד, העשויה להתרחש בשתי דרכים שונות. התוצאה היא שהתביעות, החובות, תהיינה מוכרחות להצטמצם איכשהו, וזה יכול לקרות או באמצעות תהליך של שמיטת חובות, או באמצעות אינפלציה. קל יותר להסביר שמיטת חובות. החובות לא מוחזרים, ובעלי החובות לא מקבלים את הכסף שלהם בחזרה. בום, התביעות מצטמצמות. העתיד לא גדול מספיק כדי לשלם בחזרה את החובות, אז שמיטת חובות היא פשוט דרך לא לשלם אותם. דרך האינפלציה עלולה להיות מבלבלת יותר, אז תחשבו על זה ככה. נניח שמכרתם את הבית שלכם למישהו, ובחרתם להחזיק בשטר חוב על סך 500 אלף דולר. התנאים הם שהשטר ישולם כולו בבת אחת בעוד עשר שנים, בתשלום אחד של 650 אלף דולר. ובכן, מה אם ישלמו לכם את 650 אלף הדולר שלכם בדיוק בזמן? אבל בסכום הזה תוכלו לקנות רק את הבית הזה שבתמונה. שילמו לכם בהחלט, אבל התביעה שלכם על העתיד צומצמה קשות על ידי האינפלציה. בתסריט של שמיטת חובות הכסף שלכם עדיין שווה משהו, אבל אתם לא יכולים לקבל אותו בחזרה. בתסריט של האינפלציה אתם מקבלים אותו בחזרה, אבל בקושי אפשר לקנות בו משהו. בשני המקרים העתיד שלכם צומצם, כך שהפגיעה היא כמעט זהה, אבל אופן הפגיעה שונה לחלוטין. אז השאלות שאתם צריכים לתהות לגביהן הן האם נעשו יותר מדי תביעות על העתיד? ואם כן, האם כדי לסדר את העניינים נעמוד בפני אינפלציה או בפני שמיטת חובות? ההכרעות הקיומיות שתגיעו אליהן יהיו שונות מאוד זו מזו אם תשיבו כן או לא על השאלה הראשונה ואינפלציה או שמיטת חובות על השנייה, כך שכדאי לחשוב על זה. אוקיי, אז זה מה שלמדנו. 1. רעיון מפתח מספר 6 הוא שחוב הוא תביעה על עבודה עתידית. 2. החוב לנפש בארצות הברית נמצא כעת בשיא של כל הזמנים. אנחנו באמת נמצאים כעת באזור חסר תקדים. 3. החוב גדל ב-16 טריליון דולר בחמש השנים האחרונות, רובו חוב צרכני. זאת אומרת שנצטרך להגביל מאוד את הצריכה העתידית שלנו, או שניכנס לתקופה של חיסול חובות, בין אם באמצעות שמיטת חובות או באמצעות אינפלציה. ארבע. לסיום, רעיון מפתח מספר 7. שוקי החוב שלנו מניחים שהעתיד יהיה הרבה יותר גדול מן ההווה. התובנה האחרונה הזו ממלאת תפקיד בשני תחומים קריטיים שבהם נעסוק בהמשך הקורס. כל המערכת הכלכלית שלנו, ובעצם כל אורח החיים שלנו, מבוססים על חוב. וחוב מבוסס על ההנחה שהעתיד תמיד יהיה גדול מן העבר. על כן חיוני בהחלט שנבחן היטב את ההנחה הזאת, מפני שאם היא שגויה, כמוה שגויים הרבה דברים אחרים שהתרגלנו לקבל כמובן מאליו. אוקיי, סיימנו. נתראה בפרק הבא.